יאללה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. נצלם את הצד השני גם. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל לקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לו קטע לקרש. שתיקות מהאוטו. כן, זה הקרש הזה. זה לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. אתה דורך על זה, יאל, אתה דורך, אתה לא יכול להציג. יאל, חפר עליך. יאל. נעשה את זה חכם. איווה, הנה, הוציא. תרים. תערום, פנה מופנה. לא לקום. אזיקים על כולם. חיפוש ואזיקים. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה, עוסקים אותם, אחד לשני. בסדר? אחד לשני. תביא ידיים.